בוא תראה איזה מגניב. לא, כן, המורה בא. בוקר טוב המורה. שלום תלמידים. שלום המורה. היום אנחנו נעסוק בניסוי. המורה, יש לי שאלה. תראה המורה, אני קיבלתי את הטבעת הזאת מאשתי לחתונה שלנו, והיא הייתה ממש בגודל של האצבע שלי. אבל עכשיו תראה, היא כבר לא יוצאת מהאצבע שלי, אני מנסה בכל הכוח, והטבעת לא יוצאת לי מהאצבע. אני לא יודע למה זה קרה. אני חושב שזה בגלל שאתה השמנת. מה פתאום? אני לא השמנתי בכלל, אני אפילו יותר רזה מפעם. מה אתה מדבר? אתה השמנת, יש שמן אחד. תלמידים, אני אראה לכם ניסוי. אוקיי, איזה ניסוי? ניסוי שעוסק בזה וזה. רגע, עצור. הצלחת להשחיל. גם אני יכול לנסות המורה. כן, כך. תודה, איזה כיף לי. 1, 2 ושעה, יש! 1, 2 ושעה, לא, 6, הצלחתי. נו, אז מה החוכמה? מה, זה בכלל לא תרגיל. עכשיו צריך להדליק את זה. להדליק את האש ולחמם? כן. אוקיי, בוא נחמם, בוא נראה. וואו, איזה אש מטורף. נחמם את זה ביחד? תחזיק לי את היד כי אני פוחד. אני לא אוהב אש. בוא נחמם. יופי, בוא נראה, עכשיו זה לא יעבור? לא, זה לא עובר, בוא נע. איזה קסם, איך עשית את זה? מה קרה פה? אני לא מבין. וואו. רגע, ומה? כשהכדור נוגע בחום, כן, אז הוא מתרחב? אז הוא מתרחב. זה נהיה יותר גדול, בוא... וזה עובר, הכדור? כן. נראה מה יקרה אם אני אכניס אותו למים? כן, הכניס אותו. וואו. איזה יופי. ועכשיו זה ייכנס? כן. בוא נראה. כן? בוא נראה, איזה קסם. המורה, אתה גדול. כן. האם אנחנו נמשיך לחמם, אז זה יתנפח כמו בלון? לא. מה פתאום, יא טמבל אחד, איך יתנפח כמו בלון? רגע, אבל מה יקרה? תנסה לכופף את זה, את הברזל הזה. בכל הכוח, נו, יא חלשלוש אחד. בוא אני אראה לך איך עושים את זה. בוא'נה, אתה כזה חלש. אתה רוצה לראות איך עשיתי את זה? כן. בוא תראה. בואו נחמם את זה, נראה מה יקרה. וואו, תראו מה קורה. זה מתחיל להפוך להיות נוזל. תסתכלו, זה הפך להיות לגמרי לנוזל. ומה יקרה עכשיו אם אני אוציא את זה מהאש וישפוך את זה? בואו נראה. 3, 4, אתה מסכים המורה? כן. 3, 4 ו... וואו. אבל זה רותח, לא כדאי לגעת בזה. כן, אבל תראו מה קרה. זה התקרר והפך להיות בחזרה מנוזל מוצק. מוצק, נכון מאוד. תכף זה יתקרר ונוכל להרים את זה. המורה, אפשר לקחת חתיכה? כן. טוב, אבל זה בטח עוד חם, אז נחכה רגע. שנייה, זה חם. וואו, איזה מגניב, תראו, נהיה לנו מתכת בצורה של סוס ים. נכון? המורה, אני לוקח את זה הביתה? כן. או ירון ייקח? קח את זה אתה.
יפה. ירון קיבל מוט ברזל ולכן לא הצליח לכופף אותו. דרור התחמן החליף את מוט הברזל במוט בדיל, שהיא מתכת אלסטית, ולכן הוא הצליח לכופף אותו. לכל מתכת יש נקודת התכה שונה, כלומר כל מתכת שמחממים אותה בטמפרטורה מסוימת משנה את מצב הצבירה שלה ממוצק לנוזל. נקודת ההתכה של הבדיל שהכנסנו לארלמאייר היא 232 מעלות צלזיוס, ולכן בשלב מסוים מוט הבדיל הותח והפך לנוזל. כאשר הוצאנו את הנוזל מהאש, הטמפרטורה ירדה והנוזל של הבדיל התקשה, כלומר התמצק. בואו נחמם את זה, נראה מה יקרה. וואו, תראו מה קורה. זה מתחיל להפוך להיות נוזל. תסתכלו, זה הפך להיות לגמרי לנוזל. ומה יקרה עכשיו אם אני אוציא את זה מהאש וישפוך את זה? בואו נראה. 3, 4, אתה מסכים המורה? כן. 3, 4 ו... וואו! אבל זה רותח, לא כדאי לגעת בזה. כן, אבל תראו מה קרה. זה התקרר והפך להיות בחזרה מנוזל מוצק. למוצק, נכון מאוד. תכף זה יתקרר ונוכל להרים את זה. המורה, אפשר לקחת חתיכה? כן. טוב, אבל זה בטח עוד חם, אז נחכה רגע. זה חם. וואו, איזה מגניב, תראו, נהיה לנו מתכת בצורה של סוס ים. נכון? המורה, אני לוקח את זה הביתה? כן. או ירון ייקח? קח את זה אתה. יפה. זהו.